אתה שר. מה אתה אומר? אני לא, היה לי אוזנייה פה, אז אני לא... אתה לא חלק מהשידור, אה? לא רץ פה שידור, ואתה בענייניך, בעניינים הבוערים. ועדת חקירה. אני בעד ועדת חקירה, אבל ועדת חקירה לא מהשביעי באוקטובר, ועדת חקירה גם אחורה. די, די, אנחנו מדברים על השוויון. אבל רגע, שנייה. אבל לא, רגע, אדוני השר, איך במשפט השני שלך, הגענו להתנתקות? אז אני אסביר לך. כי יש פה מהלכים שהיו עוד קודם לכן, שגרמו להתעצמות חמאס, שגרמו לכך שאנחנו נאבד את ההרתעה שלנו, וכל תפיסת הקונספציה הזאת, אני רוצה לחקור את הכל, כן? אני רוצה גם לחקור את עסקת שליט ששחררה את יחיא סנוואר. בוא נחקור גם מה שקרה ב-48. לא, יש. בוא נחקור גם מה שקרה, אתה יודע, ב-29. אני בעד לחקור את כל אלו, וכמאמר הגששים, 29, מי זוכר? את כל הגנרלים, את כל היועצים המשפטיים שקבלו את ידי צה"ל, ומנעו מאיתנו לבצע את מה שאנחנו צריכים לעשות. אני אסייע לך, רגע, כדי להחזיר אותנו, חלק מתפיסת הקונספציה הזאת. כדי להחזיר את עצמנו למגרש שברק העלה, ברק אמר עניין מאוד מעניין, הוא אמר, כל עוד אנחנו כאן במדינתנו הקטנה חוקרים את העניין, אנחנו מייתרים את ההליכים הבינלאומיים. רק מבחינת תועלתנות, כי אנחנו לא רוצים לראות את ראש הממשלה, אדם שלא יכול להסתובב בעולם בגלל שיש צווי מעצר כאלה ואחרים. ודבר שני, לומר שהמחדל בשבעה באוקטובר לא ראוי לבדיקה עצמאית, תשמע, זה קצת נשמע לי מוזר. אני אומר עוד פעם, כמובן שצריך לחקור גם את מה שהיה אחרי השביעי באוקטובר ועד השביעי באוקטובר. מתי? צריך גם לחקור בשבילנו, בשביל הביטחון שלנו. מתי? צריך לעשות את זה אחרי המלחמה. מתי המלחמה מסתיימת? אחרי שאנחנו נסיים, יש לנו מערכה. עוד שנה, עוד שנתיים, יכולה להיות ארוכת טווח. יש לנו מערכה גדולה גם בצפון וגם בדרום, שאנחנו צריכים להכריע ולנצח. וכשתגיע ועדת החקירה, שמי ש... יקבע את ועדת החקירה על פי החוק, זו הממשלה, בסדר? אם אתה מדבר איתי על צד טקטי מול העולם, אז יש פה משהו שצריך לשקול אותו, ואני לא מדינאי שמבין בדברים הללו בצורה מספקת. אתה אומר ועדת חקירה, רק... אם ועדת חקירה, אז בוא נלך לאחורה, אני אומר, בוא נלך אחורה. איך חמאס התעצם? שאגב, ראש הממשלה, גם ראש הממשלה נתניהו, יש לו חלק בזה. אתה יודע, חמאס התעצם. שלא נתעלם מזה. אני, יש כל כך הרבה דברים, וכן, צריך לחקור את זה. אני יודע חלק מהדברים, ואני בטוח שיש דברים שיחדשו לי, אבל אני גם יודע שבעסקת שליט, יחיא סנוואר שוחרר יחד עם 1,027 מחבלים. אדוני השר, אנחנו לא... יודע זה קצת מעגל שותק, ואני יודע שאנחנו שקט, כי אנחנו נרקומנים של שקט, בתמורה למזוודות של מזומנים שהעבירו, בתמורה לזה שהעלמנו עין. אם אינני טועה, זה קרה גם כשאתה היית שר. לא. אני שר שנה וחצי. וזה לא קרה במהלך. לא הביאו מזוודות בתקופה הזו? למיטב ידיעתי לא, ואני אומר לך יותר... לא הביאו מזוודות בחודשים הללו, מאז שנכנסת לממשלה. לא הביאו מזוודות. אני אומר לך מה אני יודע, ולכן אני רוצה שיחקרו גם את הדברים הללו, מה שנעשה לפני השביעי באוקטובר, אבל לא חודש לפני השביעי באוקטובר. רגע, רונן, בעניין המזוודות אתה יכול לעשות לי סדר? יכול להיות שזה היה בביט. הוא עבר. הוא עבר כסף. גם כשאתה היית שר, וגם כשאיתמר בן גביר נכנס באמת ברשימה מאוד מרשימה, הוא עבר כסף. כן. אז מה שאני אומר שאתם חלק מהקונספציה. אני אומר שצריך לחקור את כל הדברים הללו, וצריך להתחיל את זה הרבה מלפני השביעי באוקטובר, ואני בעד לחקור את כל מה ש... את כל היחס שלנו, את כל היחס שלנו כלפי רצועת עזה, שאפילו כמה שבועות קודם לכן, המלצת מערכת הביטחון הייתה להכניס פועלים פלסטינים, כי אין חשש להסלמה, ופניהם לא לשם. הם רוצים יציבות כלכלית. ועוד ועוד דברים שאנחנו יכולים לדבר עליהם במסגרת ועדת החקירה, אבל כמו שאמרת, אני לא בורח משום אחריות. אני חושב, לטעמנו... כרגע קצת אמרת שלא היו עבור כספים כשהיו עבור כספים. ואני אומר, חיים, אני אומר, כל מה שהיה ונעשה, ואנחנו, אפשר לראות את זה מתי שיצאו הקלטות והפרוטוקולים מהקבינט, אני יודע... שהשר בן גביר היה, ישב שם ואמר, אנחנו צריכים לתקוף, אנחנו צריכים לעשות חיסולים ממוקדים, אנחנו צריכים להפסיק, מאוד, אדוני השר, גם זה מאוד מעניין. אני אגיד לך, כי השר בן גביר, השר בן גביר וגם הקול שלך מאוד משמעותי. ואם הוא היה רוצה שמשהו יתממש, והוא לא מתממש, מאוד קל, בכמות כזו של מנדטים, ובאמת בעוצמה שיש לו, להגיד, חביבי, לא מתאים, אני יוצא מהממשלה. והוא נשאר בממשלה עם הקונספציה, היה זמן רב לשנות את הקונספציה. אתם הייתם זמן רב לפני השבעה באוקטובר. לא עשיתם. מה שכן, אתם עושים באופן קבוע. במקום, אני אוהב,
בתוכניות שלי, של יצאת הצדיק וכו', שאנשים לוקחים אחריות. אומרים, שגיתי, טעיתי, ובמקום לומר, אנחנו היינו תקופה בשלטון, לא שינינו, אתם אומרים, אחורה, התנתקות, 20 שנה. ולא שאני חושב שההתנתקות הייתה אירוע נהדר, לא, היא לא הייתה. אבל יש אירוע, וזה העניין, חכה רגע, כי אני גם רוצה לשמוע את החברים האחרים, אני רואה שככה מגרד להם תוך כדי אפשר, זה מכובד, אתה, יש לך זמן איתנו לשבת ככה? כן, יש לי מה להשיב, אבל אני אשמע אותה. בבקשה. תחיל איתך, רונן. אתה יודע, אני קראתי הבוקר אצל ניר שוקו כהן בידיעות אחרונות, טור שבו הוא מספר על השר וסרלאוף, ומספר על כך שאין שרים שמגיעים לבקר את תושבי הצפון, והוא מציין שר אחד שמגיע לשם בקביעות, ונותן להם את התשובות ואת המענים לכל מה שהם צריכים, ובעניין הזה, בלי שום קשר, זה השר. צריך לפרגן לו, צריך להגיד, בממשלה שבה יש... בממשלה שבה מתחקים מאחריות. ואנשים בורחים, אתה עולה, עושה ומגיע. פרגנו לך, בבקשה. אז בממשלה שמתחמקים בה מאחריות, צריך לפרגן למי שלוקח אחריות ועושה את מה שצריך כשר, בלי לבדוק למי הצביעו, למי שייכים, לאיזה מחנה. אותו דבר גם בוועדת חקירה. בוועדת חקירה ממלכתית על אירוע כזה, אין מה לחפש תירוצים, אין מה לחפש ולפשפש בהיסטוריה. האירוע הזה הוא עבור מדינת ישראל שואה. אי אפשר להשוות אותה לשום דבר אחר. לשום מלחמה אחרת, לשום אירוע אחר. זה צריך להיחקר. זה שזה לא נחקר עד עכשיו, זה נובע מההחלטה שערורייתית, מסוכנת. החלטה שגרמה להקרבת חיים של חטופים וחיילים, להאריך את המלחמה באופן מלאכותי למטרות פוליטיות. כי מי שידע שאם עוצרים את המלחמה בפברואר או בינואר, כשאפשר היה, זה יוביל לוועדת חקירה וזה יוביל לבחירות. מה שצריך להוביל גם לוועדת חקירה וגם לבחירות. אגב, אם הייתה טעות של גנץ ואיזנקוט, שהם לא פרשו אז ואמרו, זאת נקודת השבר שממנה אנחנו לא מסכימים. רונן, אני מסכימה איתך לגמרי, אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה. מה עם הצבא? זאת אומרת, מה עם התחקור של הצבא? גם על אירועי 7 באוקטובר, על הלילה הארור, גם על האירועים שקדמו, אבל גם על מה שקורה אחרי. כי אתה יודע, אנחנו חובטים בממשלה כל הזמן, ובצדק, ויש הרבה במה לחוות. אבל אני רואה את הרמטכ"ל פעם אחר פעם נעמד מול פני האומה ואומר, אני לוקח אחריות וכמעט מזיל דמעה. ובהתחלה זה נורא ריגש אותי ואמרתי איזה יופי. ועכשיו, אחרי 8 חודשים, אני שואלת את עצמי, מה המשמעות של המילים האלה? מה המשמעות של המילים האלה כשבצפון בוער ואנחנו על סף מלחמה בצפון? האם זה אותו רמטכ"ל שיקח אותנו קדימה בלי שאנחנו יודעים מה האחריות שלו ומה הוא עשה? למה אנחנו לא מדברים על זה? אוקיי. אני אוסיף כמה דברים. אחד, אני אתייחס אחד למה שרונן אמר ושתם לוועדת חקירה. לגבי מה שרונן אמר, אני אומר, אם המלחמה מתארכת מסיבות פוליטיות, אז כנראה הרצי הלוי גם אדם פוליטי, כי אני שומע אותו כל הזמן אומר, זה ייקח זמן, צריך טיפול שורש, צריך לטפל בחמאס. אז קשה לי להאמין שהרצי הלוי מתואם עם נתניהו בהתארכות המלחמה. אני רוצה להאמין שכל ראש ממשלה במדינת ישראל, לא משנה אם הוא מהימין או מהשמאל, בכל מה שנוגע למלחמות, מתנהל בלי שום דברים פוליטיים. זה אחד. לגבי ועדת חקירה, מה שחסר לי בכל הסיפור הזה, מעבר לזה שאני מסכים, צריך לחקור אחורה, לא יודעת כמה, אבל דבר אחד ברור לי לחלוטין. צריך לבדוק את היחסים בין הדרג המדיני לדרג הצבאי, להבין כמה ראש ממשלה בישראל, לא משנה אם קוראים לו נתניהו או לפיד או גנץ יהיה מחר, זה לא משנה, כמה הוא תלוי בדרג הצבאי. זאת אומרת, הוא מקבל אופציות מסוימות, הוא מתוכם צריך להחליט, ועד כמה הדבר הזה באמת מקשה עליו לקבל החלטות נכונות, ואנחנו דורשים ממנו אחריות, ומה יש משמעתו, שנדע כמה הוא תלוי בהם, וכמה בכלל נשאר לו מרחב תמרון להחליט. לא נשאר לו כלום. רק אז, רגע, שנייה. רק אז בעיניי, נחליט. תחתום, רצית להשלים את העניין, ואני רוצה אחרי זה לעבור לצפון. כן, קודם כל רציתי להתייחס למה שרונן צור אמר לגבי הערכות של המלחמה. אם אני מתייחס לרפיח, למשל, שאנחנו חיכינו, הקבינט הקטן חיכה לביידן לקבל הוראות מארצות הברית וכולי, אנחנו חשבנו, ואנחנו עדיין... נועם אמר שזה בגלל הרמטכ"ל לא כבשו את רפיח. כל אחד כבר מבלבל. אמרת שהצבא אומר שהמלחמה... נועם לא הדובר שלי, ואני אגיד את זה. זה פספוס. ואני אגיד, אוקיי, יכול להיות. לא מוכר מדי. ואני אגיד את מה, איך שאנחנו רואים את הדברים. היה דשדוש, ואנחנו תקפנו את הדשדוש הזה. אנחנו סברנו שמיד צריך להיכנס לרפיח, לחנוק את ציר האמל"ח של החמאס, והייתה התמהמהות בעניין הזה, שאגב,
זה חלק מהתפיסה של הקונספציה. זאת אומרת, אחרי השביעי באוקטובר הייתה ציפייה שכולנו נתנהל אחרת, ואנחנו רואים שהקבינט הקטן הזה מנהל את המערכה הזאת בצורה ארוכה יותר, כשיכולנו לעשות את זה הרבה קודם לכן, ותוך התחשבות בכל מיני דברים שבעיניי, הם לא ענייניים, והכי חשוב, הם לא עוזרים לנו לנצח. עשו מהממשלה. אם המלחמה לא מנוהלת טוב, עשו מהממשלה. חיים, אני מבין שנועם יהיה הדובר שלי, ואתה רוצה גם להיות היועץ האסטרטגי שלי. לא, אני מדבר על היגיון פשוט. לא טוב, תורידו את הממשלה. אתם חזקים כל כך, תעשו שינוי. רונן, אנחנו נמצאים כרגע בתוך הממשלה, יש לנו קווים אדומים, יש לנו גבולות, אמרנו אותם לראש הממשלה, כן, היו צפרדים שבלענו, אבל אנחנו נמצא מתוך האחריות שלנו, האחריות הקולקטיבית שלנו לעם ישראל, מתוך ההבנה שאם אנחנו לא נהיה שם, אז חלילה, אנחנו עלולים להגיע למצב של הסכם קנייה, או של סיום המלחמה לפני שאנחנו חיסלנו את החמאס. כל הדברים הללו, ועוד, אנחנו מבינים שהנוכחות שלנו היא קריטית, גם עבור הלוחמים שנמצאים שם, שחלקם הגדול כמובן מתומכנו, שהם מדברים איתנו, אומרים לנו, תישארו שם, כדי שאנחנו נוכל לנצח. תראה, עוד רגע יעלו כאן שני חברים מהצפון שהחליטו שהם לא עוזבים את קריית שמונה, שתי דמויות מאוד ידועות. עכשיו, כמו שאמר רונן, ואנחנו גם, מי שעוקב אחריך רואה, אתה כן מנסה לעזור במה שמתרחש בצפון. אבל תשמע, אין דרך אחרת להגיד, הממשלה, שחלק מחבריך מדברים על התיישבות במקום אחר, להיכנס לעזה, לא מסוגלים להחזיק את הצפון. כן. בדרום ראינו, לא מסוגלים להחזיק את הצפון. קודם כל, אני מאוד אוהב את ה... שמתם כותרת, זה חוסן זה, השר וסרלאוף מאבד את הצפון. אז מי אתה? השר של הצפון. אני השר של הצפון, ואתה מוזמן לעלות איזה ראש רשות שאתה רוצה, שישאל אותו, מתי הפעם האחרונה ששוחחתי איתו, מתי הפעם האחרונה שהייתי אצלו ברשות ונתתי לו מענה לצרכים הבסיסיים שלהם, לפערי ההצטיידות, להפוגות לתושבים. אני קם בבוקר, כל בוקר, ומטפל בפניות של תושבים. במהלך הנסיעות אני מתקשר. אתה יודע מה, אני מאמין את זה ואני מקבל, והתחלנו גם, רונן גם, שלא כן, ולא, פרגן לך. הסטריפ שאתם שמים. תראה, פרגן לך. לא כחבר עוצמה יהודית. כן, פרגן לך. אבל צריך... חברים, הוא לא את הסטרייפ. לא, אני לא צריך... תורידו את הסטרייפ, שלא יגידו שזה... אני לא מחפש פרגונים. זה התפקיד שלי, אני לא צריך שאף אחד יגיד לי על כך מילה טובה. תודה רבה, אבל זה התפקיד שלי, זו האחריות שלי והמחויבות שלי. אני רוצה לשאול אותך משהו אחר, אבל איבדנו את הצפון. אני יודע שאנחנו נמצאים... מה אתה עושה בחוץ התפקיד שלך כשר במסגרת הממשלה? אנחנו נמצאים כרגע במלחמה בצפון, שאנחנו רוצים שהיא תהיה עצימה, אנחנו רוצים להחזיר את תושבי הצפון אחרי שנחזיר להם את הביטחון. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו צריכים להיכנס למלחמה בצפון ולשים את היד החזקה והזרוע הנטויה של צה"ל על חיזבאללה, להרחיק את רוח, את כוח רדואן מעבר לליטני, כי בלי זה התושבים לא יחזרו. עזוב, לא יעזור מיליארדים שנשפוך שם כדי לצמצם פערים ולתת שוויון הזדמנות. נשימה, קודם כל, ראה, שינינו את הסטרייפ. איבדנו את הצפון, סימן שאלה. בלי השר, בלי השם של השר, תישאר איתנו. עוד דקה, שני חברים מהצפון עולים. בוודאי, אני אכבד אותך. נשמח מאוד, בסדר? יש בינתיים קיבוץ, זה, שתייה קלה. הפסקה קצרה. אנחנו מיד נהיה עם השר ועם שתי דמויות מאוד מוכרות מקריית שמונה, דמויות מיתולוגיות שאומרות, אנחנו... שבתם אלינו, מלחמת עולם הייתה פה על הכיתובית הקטנה, אז רק נאמר, איבדנו את הצפון, הייתי אומר שהממשלה, השאלה היא כרגע האם הממשלה ולא השר, למרות שאתה השר הממונה, ואנחנו מתקנים את הכותרת, וממשיכים הלאה, כי הדובר שלך, וואו, הפגיז אותי בהודעות, ואני לא רוצה שירדוף אותי בשיש שבת או בשבוע הבא, רוצה להמשיך מפה בצורה מצוינת, אבל בכל זאת, תראה, מסתכלים על הצפון, אני אהיה קצת עם כאבם של תושבי הצפון שמפוזרים בחלקם. אני מדבר איתם כל היום, חיים. אני מדבר איתם, בטף אני פוגש אותם, אני נמצא שם כל השבוע, יש לי שם משרד. אני יושב איתם, האמן לי, אני חווה איתם ועובר איתם את הרגעים הקשים הללו. אני קשוב אליהם, ואני גם נותן להם הרבה פעמים פתרונות לצרכים שלהם, בפניות הציבור שאני מקבל באופן אישי. אני מטפל באופן אישי, אני מתקשר לאנשים ואומר להם מה הבעיות שלך, ואני הולך לכל משרד הממשלה ולהיות הלוביסט שלכם. אתה יכול להבטיח להם מתי הם יחזרו, מתי הילדים יחזרו לסגור את לימודים? אני לא יכול, אני לא אשקר אף אחד. אני לא אגיד שאני יודע מתי הם חוזרים, אבל אני רק יודע שכל זמן שהם לא נמצאים בבתים שלהם, יש לנו אחריות, לי יש אחריות כשר, לדאוג להם לכל הצרכים שלהם, אם זה ברווחה, בתעסוקה, בהפוגות, בחינוך,
כל הדברים הללו, כל הבירוקרטיות שהם נתקלים בהם מול משרדי ממשלה אחרים, אני הלוביסט שלכם, אני הפה שלכם. תגיד לי, למה ראש הממשלה עלה ולא פגש את ראש העיר? בעיניי, זו חרפה. צודק. תסביר. אין מצב ששר, בוודאי ראש ממשלה, שעולה לעיר מסוימת, למועצה מסוימת, ולא הולך לפגוש את ראש העיר. ראש העיר הוא נציג ציבור, הוא מייצג את כל התושבים. הם בחרו בו. הוא יודע בדיוק... אז למה הוא לא פגש אותו? הוא יודע בדיוק מה הבעיות שלו. למה הוא לא פגש אותו? אני שואל אותו. אתה מכיר, אתה בעסקונה של הצפון. אני לא מחלק, אף פעם לא חילקתי ציוני באמת. גם אמרת אז שזה חרפה. אני לא יודע, אני לא ניכנס, אני לא בוחן כליות ולב, אני לא יודע. אבל אני אומר לך, שאיך שזה היה נראה, ואני שוחחתי מיד אחר כך עם ראש העיר אביך אשטרן, ואמרתי לו, תשמע, אני מגבה אותך, אתה יודע שאני איתך, אתה יודע שאני זמין לך, ואתה יודע שאני גם מתקשר לך כמה פעמים ביום. מה שאתה צריך, איפה שצריך, אני מתייצב. ובלילה של השריפה שהייתה, באחד בלילה, אני נחתתי אצלם, הייתי אצלם כל הלילה, כל הלילה, בן גביר שלח אותי. בן גביר אמר לי, תלך לשם. מה יש יותר חשוב, השר בן גביר, באותו רגע ממש, ששריפה משתוללת בצפון, שגם ככה חבול, שהוא צריך ללכת לאירוע כזה ברוח אחר שהוא חשוב מאוד? בן גביר הגיע לצפון בבוקר, אני הייתי במהלך הלילה, שוחחתי איתו למעלה מ-10 פעמים במהלך הלילה, כדי, קיבלתי מהם, ראש המועצה גליל עליון, גיורא זלץ, מבואות חרמון, בני ממובחר, ואביך אשטרן, קיבלתי מהם פערים שצריכים לצמצם אותם, נתתי להם את המענה, התקשרתי לשר בן גביר, אנחנו מצאנו פתרון גם לטווח המיידי, וגם לטווח הטיפה יותר רחוק, כדי להתמודד עם הדברים הללו. אוקיי, רונן, הייתה לך נקודה מעניינת. שאלה רק, הסכם, המתווה לשחרור החטופים שהעביר ראש הממשלה לסינואר, השר בן גביר כבר קיבל אותו, או שזה כרגע עדיין סודי? אנחנו לא קיבלנו שום מתווה. אתם תפרשו מהממשלה? ביקשנו... אם תהיה עסקת חטופים, תפרשו מהממשלה? אז אני אומר, ביקשנו לראות את המתווה כדי שנדע לקבל החלטות בנושא הזה. טרם קיבלנו... מה זה לא קיבלתם מתווה? לא קיבלנו את ההסכם, לא קיבלנו את הטיוטה. באנו, השר בן גביר הגיע לראש הממשלה ואמר לו, תראה לי את הטיוטה, תראה לי את ההסכם המתגבש. הוא אמר, אין בעיה, תבוא אליי למשרד ראש הממשלה, אני אראה לך. הגיע אליו, אמר לו, תבוא מחר, בא למחרת, ואז נאמר לו שאין הסכם כתוב. אז אנחנו לא יודעים מה... ולפי העקרונות שביידן הציג, זה משהו שיכול להיות מקובל עליכם? אז לפי העקרונות שביידן הציב, שקרי, הנגזרות שלהם זה סיום המלחמה, אנחנו מתנגדים לסיום המלחמה. אגב, זה לא רק אנחנו, יש משפחות שלמות, גם משפחות שכולות וגם משפחות של חטופים. וגם רבים מהלוחמים ומעם ישראל מתנגדים לסיום המלחמה, לפני שמוטטנו את החמאס. סיום המלחמה ולמוטט את חמאס, זה נשמע לי כמו הכובע של ינון מגל עם הניצחון המוחלט. אחרי שנכנסנו לרפיח והשמדנו את גדודי חמאס, מה עוד נשאר? אתה יושב בממשלה, ראש המפלגה שלך יושב בקבינט, הרבה אנשים צופים בנו, אחרי שכבשנו את רפיח, אחרי שכבשנו את עזה, חיסלנו את גדודי חמאס, מה עוד נשאר לחסל בעזה? היום היה צבא אדום בעוטף עזה. הטרור לא הסתיים, אנחנו מחכים לסיום הטרור. אנחנו צריכים... סיום הטרור? תראה. יש עדיין... שלא יהיה יותר שום דבר? יש עדיין הרבה מאוד מה לעשות. מה? מה למשל? מה שביידן מציע, תסלח לי, אני מסביר, מה שביידן מציע... בינתיים חטופים במנהרות. לפי ההצעה ישראלית שעדיין ראש הממשלה לא חתם עליה פומבית. כן, כן. הוא מציע סיום המלחמה, קרי, נסיגת כוחות צהל מרצועת עזה, קרי, חזרה של תושבי עזה לצפון הרצועה. אבל אתם סיפרתם לנו שרפיח תוביל לשחרור חטופים. שהדבר הזה עלול להוביל אותנו חלילה לעוד 7 באוקטובר, משום שהחמאס התעצם שוב. מה שהוביל אותנו ל-7 באוקטובר זה שבמקום שאתם תערכו למלחמה רב-זירתית מול חמאס ומול חיזבאללה, עסקתם בהפיכה משטרית. זה מה שהוביל לשאלה. אני אשאל אותך שאלה כנה ותענה לי. אם לפני השביעי באוקטובר עוצמה יהודית הייתה לוחצת על הממשלה לעשות מבצע בעזה והיו נהרגים 400 חיילים בעקבות המבצע הזה, האם אתה היית תומך במבצע כזה שהיית אומר הפסיכופטים של עוצמה יהודית? אתה יודע את התשובה, אל תענה אותה. לא, אני יודע מצוין. אתם לא הצעתם? למה לא הצעתם את זה? אנחנו הצענו. לא, לא הצעתם את זה. איפה היית בו בשביל? תגיד, אתה יודע שאתם לא פרשנים? אתם לא פרשנים. אתם יודעים סיכומים? אתם יושבים בממשלה? אנשים ישבו בתוך האולפנים. אנשים ישבו בתוך האולפנים ואמרו, או הפסיכופטים המטורפים האלה שרוצים להעביר אלינו את כל המזרח התיכון, שדרשנו סיכולים מיוחדים, שדרשנו תקיפה חזקה ברצועת עזה, אז כולכם, כל האולפנים אמרנו, אז נקודה פה, אף אחד לא אמר את זה. רונן, אדוני השר, נקודה פה ברורה. וגם אנשים באולפנים צריכים לעשות חשבון נפש, הכל בסדר. הנקודה פה, רק שאנחנו לא שומעים בקבינט. הנקודה פה ברורה, ואני גם שמעתי בקצה הדברים משהו שנשמע לי כמו היפוך היוצרות, ש...
ראש הממשלה קצת מתזז את השר בן גביר, אומר לו, בוא, לך, לך, בוא, ובסוף אתם לא יודעים שום דבר, ואתם אפילו לא יכולים לקבוע עמדה, אם אתם תצאו מהממשלה או לידע את הציבור, מה הקווים בדיוק, כן. אני רוצה לשאול אותך שאלה. צריך להבין, דבין, דבר אחד. אנחנו רואים שלחץ צבאי עד עכשיו לא הביא לשחרור חטופים. עכשיו, אותי לימדו שעל מחדלים משלמים. עכשיו, אין מה לעשות. מדינת ישראל צריכה בין השאר לקבל החלטה של ניצחון מוסרי ולהחזיר את החטופים הביתה. אני מסכים איתך לגמרי שהכל היה שונה אם לא היה את החטופים, אבל מה לעשות להם? שעון החול שלהם אוזל. ואתם מתנגדים נחרצות ומבינים שלחץ צבאי עד עכשיו, מה לעשות, לא צלח, ולא הייתי לשחרור החטופים. אז אני לא מצליח להבין מה אתם רוצים בסוף, תן לי רגע, בסוף האירוע. מה אתם רוצים בסוף האירוע? אתם רוצים שלא יהיה לנו אף חטוף חי, שלא יביאו את אלה שכבר לא בחיים לקבורת ישראל? מה אתם רוצים? נועם, תסלח לי, אני לא מסכים איתכם, נקודת ההנחה שלך שלחץ צבאי לא מחזיר את החטופים. זאת עובדה? אז אני אגיד, בעסקה הקודמת, אני זוכר, אני ישבתי בישיבת הממשלה של אותה הצבעה, ואני זוכר שראשי מערכת הביטחון שהיו שם, הם אמרו לנו, בשבוע הראשון, בשבועיים הראשונים, חמאס לא רצה לדבר איתנו בכלל, על שום עסקה, על שום תנאים, לא רצו לנהל מסע ומתן. אחר כך שנכנסנו פנימה, התחלנו להפעיל לחץ צבאי מסיבי, אש מסיבית ברצועה, הרגנו להם לא מעט מחבלים, התחילו, הסכימו בתנאים, הסכימו בתנאים, סליחה רגע, פשוט לא זוכר. אבל אני רואה, אתה אמרת משהו, עבר זמן מה זה עסקה, אדוני השר. שנייה, תסלח, אנחנו בלחץ צבאי שלא מועיל. אני לא, נתתי לך להשלים את הדברים, האמן לי, אחר כך תתקוף אותי כמה שאתה רוצה, לא תוקף, אני רק שואל, אני לא תוקף. אני אומר דבר פשוט, אחר כך, אחרי שהם לא הסכימו, הם הסכימו בתנאים הזויים, ולאט לאט הלכו והתגמשו, והיה שם ראש השבק, והיה שם הרמטכ"ל, ושר הביטחון, וכולם אמרו, אתם יודעים למה זה קרה? אתם יודעים למה בסוף הם קיבלו את התנאים שלנו? בזכות הלחץ הצבאי. עכשיו, אי אפשר להשוות את הלחץ הצבאי שיש עכשיו, של ההתמהמות, שאנחנו שולחים את הנציגים שלנו, בכלל שהחמאס לא רוצה לדבר איתנו, אנחנו מתחננים אליהם, אנא דברו איתנו, ככה לא מנהלים מסע ומתן, צריך להפעיל פה לחץ צבאי, כמו שהיה אז. רק שמה אנחנו הצבענו נגד, מכמה סיבות, אחת מהם שסברנו שאפשר להפעיל עוד יותר לחץ, כי החמאס היה זקוק לדלק, הוא היה זקוק לחמצן, הוא הסכים לתת לנו חטופים בתנאי זה שניתן לו קצת הומניטרי. אתה יודע מה חלק מ... חוץ מההחלטות האלה, שיש פה, תשמע, יש פה שאלות עמוקות שאפשר לדון בהן, וכל אחד מציג את הצד שלו בעניין החטופים. הצד שלי הוא, אגב, אישית, חד משמעית, לעשות הכל כדי לשחרר אותם כולל הכל. אבל התחושה היא אחרת, התחושה היא שהפכו את החטופים לסק החבטות של הימין, ימין של מדינת ישראל, ואנחנו בקושי שומעים מכם גינויים, אנחנו לא רואים אתכם מתייצבים לידם, אנחנו לא רואים אתכם מחבקים אותם, האנשים האלה עוברים גיהנום כפול ומכופל, ואני חושב שמעל הכל, מעל כל המחדלים, זה אחד מהדברים הכי חמורים שיזכרו, לקחו אנשים מהבית, ועושים אותם הכי נמוך שיש. חיים, יש נטייה לחשוב שאם אני מתנגד לעסקה מופקרת, אז אין לי לב. למה אבל עסקה מופקרת? למה אתה אומר את המילה הזו? למה אתה אומר את המילה הזו? אין עסקה שעסקה מופקרת? בסוף עסקה שתביא אנשים הבית היא לא מופקרת, אולי לא טובה. סליחה, אז זה אומר, אתה תמכת בעסקת שליט, אתה תמכת בשחרור של יחיא סינואר, שהביא עלינו את השביעי באוקטובר. אתה יודע מה ההבדל? תודה מה ההבדל. אז איך הלכת לשבת בממשלה של מי ששחרר אותו? סליחה רגע. איך? אתה יושב בממשלה של מי שהוציא אותו. רונן, שנייה. איך אתה מעז לומר את זה? רונן, אני... אתה יושב אצלו. אי אפשר. רגע, רונן. ואני לא מנהל פה את הפאנל, אבל אני יודע שאני לא מצליח. אני לא מצליח. זה בפאנל, אני מרגיש שאנחנו בין חברים ויכולים לדבר פתוח, אפילו שאתה שר. אפילו שנפגשנו פעם ראשון. כן. אבל אתה קוטע לי גם את חוט המחשבה. אבל מה שאני רוצה לטעון זה ככה. אנחנו ראינו העסקה הקודמת, עסקת שליט, ששחררה אלפי מחבלים, הובילה לרצח, הובילה לחטיפות נוספות, והובילה לאונס ודברים שמזעזעים שלא ראינו כן. מקום המדינה. כן. ההבדל הוא שעכשיו אנחנו לא יודעים את השמות של הנרצחים שעלולים להיות בעסקה, אם חס וחלילה תתממשנה, עסקה שעלולה לשחרר אלפי מחבלים, ואנחנו לא יודעים את השמות של נרצחים, של חטופים, ושל נשים שיאנסו חס וחלילה. אנשים שנמקים שם, אנשים שנמקים שם, אבל צריך להסתכל, תראה. אמיתי, בסוף יש לי אחריות. המפלגות הימין, עוצמה יהודית, ומפלגת סמוטריץ'. אני אשלים את כל הפסיליטיז, כל התמונה, כדי שלא יצטר שמישהו ששומע אותנו עכשיו, בבית, שלא עכשיו חס וחלילה שאין לי לב, כי אני פוגש משפחות של חטופים, אני בוכה איתם יחד, ואם אני אראה לך בפלאפון בסוף השידור הזה, כל בוקר ב7:10, כזכר השביעי לעשירי, אני שם לי תזכורת בטלפון, אני קם, וזה הדבר הראשון שאני עושה, רק חושב על החטופים, ואיך אני מחזיר אותם הביתה.
ותדעו לכם שגם יש משפחות, חבר שלי חטוף בעזה, אבינת הנור, למדתי בישיבת נתיב מאיר, אני לא רוצה להחזיר אותו, אני יודע על משפחות שחטופים שמדברים איתי ואומרים לנו, אסור לכם להתנגד, אסור לכם לתמוך בעסקה מופקרת, אנחנו לא רוצים, אנחנו מבינים את גודל האחריות שיש לנו. זה לא הופך אותנו לאנשים, זה לא הופך אותנו לאנשים בלתי אנושיים, זה לא הופך אותנו לאנשים בלי לב. פשוט אנחנו חושבים רגע, גם על היום שאחרי, ואנחנו רוצים להחזיר את החטופים. זה ברור, את העמדה הזו הצגת. וכל פעם אמרו לנו, אחר כך נתמודד איתם, בואו שלא אמרו לנו נתמודד איתם. בהתנתקות אמרו, אחר כך יראו טיל, אנחנו נהרוג אותם. אדוני השר, את העמדה הזו הבאת... בעסקת שליט אמרו לנו, אחר כך אנחנו נטפל בהם. אבל זה לא קורה. את העמדה הזו, אדוני הבאת, זה עוד אונס, ועוד שביעי באוקטובר חלילה. לפעמים גישה, שיח, והתנהגו כמו המילה, סליחה שאמרת, על עסקה מופקרת. בעיניי כל עסקה שתחזיר היא לא מופקרת. אדוני השר, מסמנים לי שאתה צריך ללכת, שיש לך שבת. אני חייבת לשאול זו שאלה שלך קצרה. ממש, תודה על הדאגה. כי קרה השבוע משהו בעיניי משמעותי. בסדר, באו המפלגות החרדיות שעד היום לא הביעו עמדה פומבית כזו, ואמרו, אנחנו תומכים בעסקת החטופים כפי שהציג אותה ביידן, ואמרו יותר מזה, הם אמרו, פיקוח נפש ולפי התורה, פדיון שבועים, זה המשימה הכי גדולה שלנו כיהודים. ואתה איש מאמין, ואתה איש חובש כיפה, ואני חייבת לשאול אותך, האם אתה לא מתחבר לדבר הזה, ואיך אתה מרגיש עם העובדה שכרגע נשארתם מיעוט בממשלה, למעשה בכל הכנסת, מתוך 120 חברי כנסת, רק חברי הכנסת שלכם, של בן גביר וסמוטריץ', אינם תומכים בעסקה, ועומדים לסכל את מה? שכל הציבור וכל נציגי הציבור שמייצגים אותנו רוצים. אמרת קצר, נעמה, נתת פה תשובה, לא נשארת לו לענות. אז כן, בבקשה. כן, באמת זה ראוי. אבל זה מדם ליבה, אתה רואה שזה מדם ליבה. אבל באמת, גם אני מדבר מדם ליבי. כי לנסות לקשור לי, כאילו לא אכפת לי מהחטופים, זו דמגוגיה, זה דבר שהוא עובד וחסר שחר. האם מצוות פדיון שבועים בעיניך? עכשיו אני אענה לך, אני למדתי בישיבה, 8 שנים, הייתי גם תלמיד וגם מברך, אנחנו יודעים תורה, אני לא הולך להתחרות עם החרדים על מצוות פדיון שבועים ועל גדרי ההלכות שם. אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו כדי לא להעלות את הצופים, וזה דיון, זה דיון הלכתי, אם את רוצה להיכנס לשם, אני אוכל לעשות את זה, אחר כך לדעתי זה שווה פודקאסט. נעשה באינסטגרם, בלייב, באינסטגרם, בלייב המשותף שלנו. השורה התחתונה, שיש לנו אחריות על כלל אזרחי מדינת ישראל, גם אם זה קשה לומר את זה, וקשה לומר את זה היום, כי אנחנו במיעוט בעניין הזה, אבל אני לא רוצה עוד 7 באוקטובר, ואני לא רוצה עוד חטופים בהמשך, ואני לא רוצה עוד דם ועוד עונף ועוד רצח. אוקיי, תודה רבה שהגעת לכאן, ושבת שלום. שבת שלום, תודה לכם.